שלום לכולם, מקווה שכולם איתנו, לפי מה שאנחנו רואים כולם נמצאים פה. טעימת היום, מה עם הכוס? עוד הכוס. נשיא הצללי, יועד לטובו. תודה. אז יש לנו טעימה מאוד נחמדה היום, אנחנו נטעם, יעלה איתנו בשעה 8:30 סביירו ריו, ואת הטעימה אנחנו נתחיל עם עוד יצרן מאוד מיוחד, שבפעם הראשונה אנחנו גם שמים אותו בטעימות, האמת שזה יצרן שאני אישית מאוד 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 אוהב ומעריך כבר הרבה מאוד שנים, הוא יצרן קטן מאוד יחסית, לא עושה הרבה מאוד יין, אבל הוא מאוד מיוחד בסנטובה, ועבודת קרמים הוא כזה טיפה אוף דה רדאר עדיין, כן. למרות שבאסיה, לדוגמה, הוא כבר ממש ממש מוכר, והוא כבר שם דבר. אני חושב שזה גם בגלל הביישנות של שני אחים ביישנים, שעושים עבודה מדהימה, בעיקר עבודת קרמים מטורפת. עד השנה היה לנו ממש מעט דברים, היה לנו קצת ב-14, קצת ב-15, היה לנו קצת בורגונה ליגותה, אבל כן. עכשיו ב-2018 סוף סוף יש לנו ריינג' מדהים מהיצרן הזה, ולכן אנחנו ממש באים ככה לתת לו את הבמה שלו. אז שני יצרנים שבפעם הראשונה אנחנו תואמים פה, שני יצרנים שבפעם הראשונה השנה יש לנו ככה כמות יין מרשימה מהם, וגם בשבילכם, אז אנחנו באמת מאוד שמחים על כך. נטעם היום זוגות מכפרים שונים. זאת אומרת, כל זוג מכפר אחר, אבל שני הבקבוקים, שני היינות יהיו מאותו הכפר. אז אנחנו נטעם את שני היינות של ז'אן קלוד בשלה בהתחלה, שניהם מסנטובה. אחר כך אנחנו נטעם יחד עם קסבייר, שני הראשונים שלו יהיו פומאר פרייר ופומאר פרמייר קרו שפונייר, ולאחר מכן אנחנו נסיים עם שני הגרן קרויים הגדולים, תפארת בורגון, לטריסיה שמברטה ושמברטה, כל העינות דומיין, אין לנו איזה יין פה שהוא נגוס. הראית להם את הבקבוקים? אז אנחנו לא, עוד לא הראינו את הבקבוקים. אנחנו קצת מדברים על הטעימה. אז אנחנו נרוץ עם שני הלבנים, של השוואה בין שתי החלקות של ז'אן קלוד בשלה. ספר שנייה קצת על היקב, ואחרי זה נמשיך הלאה. באמת, באמת, כמו שדניאל אמר, יקב שלא לא מייצר כמויות יין יותר מדי גדולות, זה בערך בין 20-30 אלף, אבל כן יקב שעובד את הקרקע בצורה מאוד מיוחדת, 100% ביודינמי, החל מ-2016. וגם עשייה שאני חושב שקצת שונה משאר העינות שעד עכשיו שמנו בפורטפוליו, במיוחד אם מדברים סנטובה, בשלה מאוד אוהב את האלוואז', את בעצם עבודה קצת על היין, אבל עדיין עם שמירת אופי הטרואר, אפשר גם, אנחנו נראה את זה בעינות, איך כל יין באמת מבטא את הטרואר שלו, דרך העשייה אולי קצת יותר מוחצנת של האחים בשלה, אם אני לא טועה, בין העינות יש 10-20% עץ חדש. מעט מאוד עץ חדש. כן, מעט מאוד עץ חדש, אבל כן להרבה זמן, זה 18 חודשי אישון. כן, 18-24 עם כן, פעמים. כן, אחרי זה ממשיכים עוד קצת בבקבוק לפני שיוצאים. אלה עינות שכן אולי יותר כוחניים, עם יותר עוצמה, אבל זה באמת עמוד השדרה שלהם שמחזיק אותם ונותן להם גם את המקום להתיישן שנים רבות. אז אני חושב שזה באמת, העינות של בשלה הם באמת עינות של אקסטרקציה שמגיעה מהכרם. עבודת הקרמים נותנת כאן את הגודל והמורכבות ליין, לאחר מכן מעט מאוד עץ חדש ביקב, ועל כך עוד קצת אישון בבקבוקים, אבל אנחנו מקבלים יינות שהן עבודת קרמים מאוד מאוד מרשימה ומרשימה, הדבר הכי מטריף בעינות האלה היום לדעתי, שזה אחד ה-value for money הכי טובים שיש בבורגונים לבנים, כי המחיר שלהם הוא ממש ממש נגיש, ובנוסף עם עינות שמתיישנים מדהים. זאת אומרת, מי שבא ומחפש את לשתות יין שיכול להתיישן היטב, ולא צריך להשקיע עליו מחיר של גרן קרו וכל מיני בלבנים בכלל, זה טעימות קודמות, היה לנו פה קוש דורי וארנואנט ויצרנים שגם הבורגון הליגותה שלהם מדובר על כמה זה בדיוק, אני חושב יפות. שזה אחד העינות שעשו גם בארץ בשוק המסעדות את המין כזה, בסוג של באז על הדומיין, כי
באמת גם שמבקרים ביקב, הם, זה שני חבר'ה שכל היום בקרמים, וגם הליגותה, מה שנקרא הדרג הנמוך ביותר, יינות על שהליגותה, אני, לדעתי, אחד הליגותאים בבורגון שהתיישן יותר טוב, אני מוציא את אובנה, כי אני באמת לא קשורה לעולם, אבל משהו מאוד מאוד מיוחד, באמת קצת יותר על האקסטרקציה, אבל עם המון המון פינס ואלגנטיות והרבה דיוק. כן, אני חושב שאין לנו הרבה מאוד הליגותאים שאפשר לדבר עליהם ברמה הזאת, אבל בשביל זה אחד מהם, והוא גם במחיר נגיש מאוד לזה, שאנחנו מדברים פה גם על הסנטובאים במחיר. אז בואו נראה לאנשים את היין שאנחנו שותים, ונמשיך כשאנחנו תואמים קצת יותר את היינות. אז היין הראשון, אנחנו יכולים למזוג, יהיה קומבו סוד, השני, אבל אנחנו מזגנו אותם פה ביחד, אבל אנחנו נתחיל מלדבר על הקומבו סוד, אז כן, זה יהיה היין הראשון. דור מיד יראה לכם אותו, תן להם את השר, רואים אותו? כן? אוקיי, אז סנטובה פרמייר קרו לקומב או סוד. אז יש לנו כאן היתרון בבשלי כל בקבוק שתיקחו מאחוריו, הם נותנים לנו את כל הפרטים, אז אנחנו מדברים פה על חמר ואבן גיר. כרגיל לדמות חמר ואבן גיר כמו שנהוג בבורגון, אבל חשיפה מזרחית לחלוטין, ו... מה שחשוב שאנחנו רוצים לטעום ביין הזה, זה יין שכרגע אני מאמין שהוא יהיה מאוד טוב לשתייה, אבל ככל שהשנים יעברו, יתיישן גם, הבצירים הבאים יתיישנו עוד יותר טוב, כי הפלנטינג אירס, היינות, הגפנים נקרו יחסית צירות. ב-2010 ו-2012, אז אנחנו מדברים פה על גפנים בנות 8 ו-6, זאת אומרת, ממש מה גפן צעירה מוציאה כן. מהטרואר הזה. אז 18 חודשים בחביות, ו... אנחנו גם תואמים שתי חלקות, אם אפשר רגע להעלות את המפה של סנטו בצלם. תראינו, ואז... קודם נדבר על החלקה הזאת והעין הזה, ואז אנחנו נתקדם בדיוק לשתי החלקות ולהבדל ביניהם רגע. כי אני חושב שאנחנו יכולים להרגיש פה שני צדדים של סנטו בא שנראה במפה, ונדבר עליהם עוד רגע, אבל כאן זה סנטו בא קומבו סוד, הוא בחלק הדרומי של סנטובה, והכי קרוב לשסן. זה חלק מאוד נמוך יחסית בכפר, והכי קרוב לשסן, עם גפנים מאוד מאוד צעירות, ככה שאנחנו נרגיש שיין שהוא הרבה יותר פתוח, נרגיש חמים כזה קצת, פרי פרונט. כן. ובואו ניתם את היין ונראה מה אנחנו מקבלים פה. המון פרחוניות כזאת יצא לנו. המון פרי צהוב, שאני חושב שזה דווקא יותר שסן מאשר סנטובה. ובאמת בא, עוד שנייה שנגיע גם לשמפלו, אפשר לראות שונים בטרואר, באזור, בהרכב האדמה. אז כאן יש פה לנו... פה באמת משהו יותר... פרי צהוב, מלוח קצת, המליחות של סנטובה מאוד באה בפה, זאת אומרת, יש לנו פה שני דברים, פרי יותר צהוב כזה, אבל גם לא טרופי, מאוד מאוד פרש הפרי, כן. פרחוניות שלי מזכירה קצת פוליני בכלל, ומליחות שמביאה את סנטובה. אז יש לנו אף, שבעצם זה טרואר שיושב קצת על הגבול, ולכן הוא מזכיר לנו בפרי שלו משהו מאוד שסני, במינרליות שלו משהו קצת מסנטובה, ובפרחוניות שלו היא פתאום לבנה כזאת, פרחים לבנים, ופרי צהוב כזה, טיפה לכיוון ה... אפשר גם לראות קצת עבודה עם עץ, אבל איך העץ דווקא מחזיק את היין, נותן לו את הגריפ, נותן לו את ה... כמעט סלייט ביטרנס כזה, מליחות בפלט בסיומת, שמראה לך שיש עוד הרבה ליין הזה קדימה, ובאמת גם מרגישים אלה יינות שבסוף נמצאים בחביות שני חורפים, זה לא... זה נדיר לראות כזה דבר בבורגון, ביקבים שמשאירים שני חורפים שלמים בחביות ולא מעבירים דווקא למחלה נירוסטה לפני, ובאמת מרגישים גם על היין, איך הסיומת, יש משהו שהוא קצת יותר הגלגל, באמת פחות הסנטובה, אחד... ומאוד מרירות של שסן. כן. המרירות הזאת היא מבטאת לנו מאוד את שסן. אני לא רגיל, זה פעם ראשונה שאני אישית טועם שסן עם מין מרירות כזאת, של הפרי, של העושר השסני, שבאמת אני חושב שמה שהעין הזה צריך זה לא אישון ארוך, אבל ככה שנתיים, שלוש, להוציא קצת, קצת, קצת גוונים של התיישנות, טיפה המרירות הזאת תרד, טיפה הפרי יתרקח, וזה יהיה משהו מאוד מאוד מיוחד. אני מאוד אוהב את העינות של ז'אן קלוד בשלב, ובאמת,
אם אנחנו מדברים על בורגון היום, בטח ברמות מחיר הנמוכות, והרמות מחיר האלה הרבה פעמים נמוכות בגלל בעיות של פרימוקס ושל חמצון מוקדם, ועכשיו אנחנו בז'אן קלוד בשלה, אני יכול להבטיח לכם, חבר'ה, בוא נעשה יין שמתיישן, מדהים, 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 נדיר, אני לא נתקלתי כמעט בז'אן קלוד בשלה עם פרימוקס. בוא נראה לכולם את המפה, שנראה בדיוק איפה החלקה הזאת נמצאת. אם אפשר, צלה להתקדם לכיוון שסן מון ראשי. אז אנחנו, כן, אז אנחנו יכולים... למטה שסן. הנה, ממש באמצע שם, הנה. צלל, כך חזרה, לפני שהיד רעדה, סתם, קצת שמאלה, קצת שמאלה. קצת שמאלה, זהו. לא, למה אתה קופץ לנו? צלל. זה. זהו. אז הנה, אתם יכולים לראות, ממש תן לנו קצת זום גם קטן, שאנחנו נראה יותר, ואנחנו רואים ככה. מצד אחד של קומבו סוד, אן רמי, המפורסמת, שנמצאת מעל שבליה מורשה, שם אנחנו רואים למה קומבו סוד היא בעצם ממש חיבור כזה. כי אן רמי היא מאוד פולינית באופי גם, בהכל. כן. סמטובה ופוליני. אז קומבו סוד שממש נמצאת מעל שסן, ואתם רואים שם רק מעבר של הכביש, כן? זה מעבר די גדול ומשנה את הגבהים, וקומבו סוד יותר שטוח, קצת יותר נמוך. אן רמי קצת יותר גבוהה, גם יותר מדרון באן רמי. וזה מדהים לראות גם את השתי חלקות שהכביש מפריד, אחת תואמת כמו פולינים או ראשי, השנייה תואמת כמו שסן. כמו שסן לגמרי, ובאמת תשימו רגע את האף לקומבו סוד, ואז לשמפלו, הפרי, המשחק של הפרי, רק מראה לך כמה החשיפה, המיקום, המדרון, כמה יש לו השפעה. זה פשוט מדהים לראות את זה, זה פשוט מדהים לראות מה זה פרי של שסן, אבל פרי צהוב, ככה, פירות צהבהבים, אני לא אומר טרופים, כי בדרך כלל שסן יש משהו טיפה יותר טרופי, ניואנסי כזה של, אולי זה כן שסניות טיפה מישמיש כזה, אבל לא המישמיש של הארטיק. אין גם את העץ המתוק שהרבה פעמים בשסן... כן, אבל טוב, זאת העשייה כבר שמה שמישהו מחליט, אבל כאן זה באמת אופי שסני, עם מליחות סנטובית, ובאמת עדיין אני לא יכול לברוח מהפרחוניות הזאת, היא הפולינית. מאוד מאוד גבוהה. כל כך יפה 2018. 2018 באמת, פשוט שנה מדהימה. לבנים, אדומים, יש יגידו, אני לא פחות אוהב את 2018 בלבנים מ-2017, שעשו לה הרבה רעש. נכון, יש כאן יותר ראש הפרי, אבל החמיצות והדיוק שיש ב-2018, והם כמו, הם אדוניסטים כאלה בשבילי. כן. פשוט... אבל זה מקסי. אז בוא נראה, אז דיברנו פה על הקומבו סוד, ואנחנו נראה לי יכולים להמשיך רגע לדבר על השמפלו. לגמרי, צלל שמפלו על המפה. שמפלו, קודם כל נראה את התווית, ואני מקווה שיש לכם שתי כוסות כדי שנוכל לדבר. אז אני אפילו לא הרחתי את זה. אופ, נעלם הפרי. לגמרי, הרבה יותר חד, פרי כבר כמו הגס, תפוח, המליחות אני חושב, גבוהה יותר, מה שפה הפרחוניות הייתה גבוהה יותר, זה גם... כן, חמש כזה, כן. כל האף של המינרליות, האויסטרים האלה, משהו שאתה מקבל בשבלי כזה פתאום. אז זה סמטו בפרמייר קרו לשמפלו. וכמו בקודם, אנחנו יכולים לתת ככה איזה ניואנס יפה שיש לנו פה, אז אנחנו יכולים לדבר, האדמה שונה לגמרי. כן, האדמה יותר מאובנת. ממש. כן, יותר לכיוון אבן גיר, מרל, פחות על אדמת החמר. מדהים. ובאמת זה חלקות שלא רחוקות אחת מהשנייה, אבל כן, שפלו יושבת כבר במדרון, במשהו עם יותר סלופ, עם יותר אבן גיר, לעומת קומבו סוד שהיא יותר באזור השטוח של שסן מון ראשה, עם אדמות מעט יותר כבדות. וחשיפה, אנחנו מדברים פה, חשיפה מזרחית קלאסית בקומבו סוד, שסן, וכאן, הקור של סנטובה, הרבה פעמים זה מדהים איך לראות איך הסנטובה, פשוט הזווית שלנו הולכת דרומה, ועינות כל כך מינרלים, כי בגובה כזה בסנטובה. עם המדרון והאבן גיר. ושזה הולך, אם היה הולך מזרחה, כמעט לא היה לנו מספיק הבשלה, זאת אומרת, חייבים לקבל פה מספיק... מספיק שמש דרומית בשביל ההבשלה.
הגפנים מבניות, מהפלנטינג, השנים שבהם ניתו הגפנים הם 1959, 2009 ו-2015, ככה שיש לנו באמת פה מיקס של גפנים מאוד מרות. אני רגע אעצור אותך בשביל משה, שבאמת נגיד לו בורגון, אזור יין מקסים לפינו נוער שרדונה, אליגוטה וגמה, נמצא בין ליון לדיג'ון, דיג'ון עיר החרדל, וליון עיר הקולינריה, אבל כן, זה בערך, זה האזור בו תוחמת בורגון ככלל. אנחנו מדברים על חלק מאוד ספציפי בבורגון, על חלק שנקרא קוט דה בון, אולי האזור המפורסם ביותר לשרדונה, ופה אנחנו מדברים ספציפית על כפר שנקרא סנטובה. אז אנחנו, אז איפה זה בורגון בצרפת? בורגון היא ממש במרכז צרפת יחסית, מרכז צפון, היא יותר צפונית, זה יותר צפוני מליון, איפה שנמצא המקרון, העיר הצפוני בעצם של הקודאור, האזור המפורסם של בורגון, זאת דיג'ון, דיג'ון, פטיט פרי לפעמים, שעה וחצי ברכבת מפריז. אנחנו מדברים פה על אזור שהוא טיפה יותר קרוב גם לגבול השוויצרי, עם עמק הרון קרובה יותר לגבול האיטלקי, אז בורגון יותר קרובה לגבול השוויצרי. הנה, אנחנו יכולים לראות אפילו, צהל יראה לנו רגע אחד את מפת צרפת ככה, שנראה את זה רגע, למי שרגע אחד, שמחה רבה. אז כמו שאפשר לראות, הנה בורגון, קצת יותר דרומית ומערבית מאלזס, דרומית לשמפיין, וזה אזור בורגון, אזור מאוד גדול שמגיע עד הלואר, עד שמפיין ועד עמק הרון. אז זה היה רגע של הסבר היכן בורגון. נחזור לכיוון היין. אז, שמפלו, באמת אני מרגיש פה קודם כל, הרבה פחות פרי, הרבה פחות פירותיות. משהו יותר מאופק, גם מעט יותר סגור, באמת יותר מינרליות, יותר קור גם עובר ביין. הוא יותר קר, הוא מרגיש לנו באף, לא משנה שהוצאנו אותו בדיוק באותו זמן, מריחים את שני עינות האלה, יש לו הרבה יותר קולנס, יש לו מין קרירות כזאת, יש לו המון מינרליות, באמת אויסית, הוא מאוד מאוד סנטובאי. זה מה שיפה לראות בשני העינות האלה, זה לראות איך ז'אנקלוד בשלה הוא נאמן גדול לטרואר. באמת נאמן גדול לטרואר. מה ששמים עליו, הוא עושה את הסטייל שלו, יש כאן את היין המלטף הזה של בשלה, היין, יש בו עושר, אבל עושר שבא מהפרי של הכרם. אז גם פה היה עושר של, או יותר אולי פרי צהוב, יותר טרופיות כזאת, והשמפלו, יש לנו יותר עושר של מינרליות, רעננות, מה שהטרואר, ממש מה שהטרואר מביא לנו כאן. אני עדיין חושב שעבודת העץ פה היא כמעט על גבול המבריקה, כי ממש. היא פשוט גורמת לגריפ, לאחיזה בפה. החומצה עם המשחק של הנגיעת הנינים, משהו באמת יותר מלא, זה בסוף יוצר יין עם הרבה מבנה, שגם מאוד מענה כרגע, אבל פשוט אין לי ספק שעם גיל זה, זה יהיה ענק. בשמפלו. השמפלו כן. ספציפית, אני באמת הקומבוסוד יין של לשתות יותר מוגדר, זה באמת המתמטיקה של בורגון, החלקה, הבציר. מורכבות כן. בקרקע, אני כן. חושב, טיפה יותר מעניין, שונה. זה מדהים לראות את אותו הכפר, שני חלקים שלו, מאוד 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 שונים. כן. מאוד שונים, זאת אומרת, כאן אתה יכול להרגיש, תראו, אם אתם משאירים בפה את היין השני, את השמפלו, אפשר ממש להרגיש איך הצדדים של הפה הם ממש מינרליות בצדדים של הלשון כזה, כמו מתכת, ממש מתכת בפה, אנחנו ממש מנסים להזיז אותה, להעביר אותה, והיא עדיין נשארת שם ויושבת לנו על הצד גם החומציות, הרעננות, זה באמת יין מרתק. הקרירות נובעת מהמינרליות הדומיננטית ביין הזה, לגמרי. כן. אז המינרליות, גם יש לנו פה קצת יותר גובה, אבל גם הטרואר הזה, שבאמת זה פחות חמר ואושר, מינרליות, גובה, וכנראה גם גיל גפנים קצת. כן, גיל גפנים, ובאמת המיקום, כמו שאמרת. אני רוצה לחוש איזה פרי, איזה פרי אתה חשוב? הפרי שלי הוא מאוד לבן, אתה נראה לי נגמר לך יין, אני שותה אותה מהר, זה נפתע צ'יק צ'ק. אתה שותה פה את הבשלים יותר מדי מהר, אנחנו פה, אנחנו מחוסנים. אנחנו מחוסנים, זה נכון. אני חושב שהשמפלו באמת
זה תפוח, אגס, קצת... כן, לימון, אבל ממש תפוח ואגס, זה הדברים שקופצים לי, כי... לימוניות כזאת, נכון? כן. פשוט איך לימון הופך לפרי. איך לימון הוא פרי, כי לימון הוא לא באמת פרי, אה? לימון הוא פרי, אבל אתה אוכל לימון, זה כמו לילוס מינרליות, זה כמו קבל חומצה ומינרל וכזה דבר. זה באמת, יש לך את ה... אתה יודע מה, אלן מדוז כותב את זה הרבה, המבקר נאמבר 1 של בורגון בבורגאון, כותב את זה הרבה, הוא אומר תמיד שזה לימון זסט. ופה יש לנו בדיוק את הלמון זסט הזה. נכון. כי אתה מרגיש את הלמון זסט, ואז אתה... זה גם, זה הקור, זה הקרות, ואתה... פתאום הטקסטורה של הפרי, של העבודת קרמים, של הבציר, של העץ, כל בממש איזון מושלם, אני חושב ש... זה כיף גם לראות בצירים כאלה שהם כבר מאוזנים מממש השנתיים, שלוש הראשונות שלהם, כי זה באמת איזושהי ידיעה שהיין גם ימשיך ויהיה מאוזן, ופשוט התיישן יפה. אז יש עוד משהו מעניין בז'אן קלוד בשלה, שאנחנו צריכים לזכור שפתאום אנחנו צריכים להתייחס אליו גם, מיקום של היקב. המיקום של היקב נמצא בכפר גמה. הכפר גמה נמצא מעל סנטובה, זאת אומרת, יש לנו אזור יותר קר, אז המחשבה לעשות גם יייננות ואלווז' ואישון של היין במקום שהוא יותר קר, היא נכונה, כי ליין יש פרוסס הרבה יותר איטי. זאת אומרת, אם אתה תשים יין במרטף שלך, והוא יהיה ב-18 מעלות, ברור שהוא יתיישן הרבה יותר מהר מאשר שהוא יהיה ב-12 מעלות. ולכן, כשאתה מיישן יין ביקב, והוא נמצא בגמה, שהוא יותר גבוה מסנטובה, וזה אזור עוד יותר קר, וזה אזור הרבה יותר קר מפוליני, שסן, מרסו, אז גם הקור גם שומר על היין, אבל גם אתה צריך ליישן את היין קצת יותר זמן. אז זה פשוט, זה גם מאוד מאוד מעניין. שוב, אפשר לראות, הטרואר נמצא ממש בפנים. אתה יכול לראות לנו את שמפלו? כן. שמפלו, הנה, כן. צלל מראה לנו את שמפלו. אפשר לראות ששמפלו זה באמת קלאסי, אמצע סנטובה, אם אנחנו מדברים על... החלקים הנמוכים יותר של סנטובה, אלה שגובלים בפולינים, אורז'ר דודן דושיה ואן רמי, עולים למעלה, עוברים גם את הלה שטניאר, ורגע לפני שמתעכלים לחלקות שהחשיפה שלהם הרבה פעמים היא מזרחית שוב, אז בשמפלו, בכל החלק הזה, החשיפה היא באמת דרומית, לכיוון איפה שרשום סנטובה. אז זה באמת מדהים לראות את שני העינות האלה, היצרן הזה, ואני באמת חושב, יש לו גם העינות הגבוהים שלו, אבל בכמות מאוד מיניאטורית, ביאנבניו בתרמון ראשי, וקצת יותר בלנשו דסו, אבל יקב פשוט לשים עליו את היד. גם אחד היקבים שבאמת במזרח כבר התחילו לדבר עליו בלי סוף, ובאירופה ואמריקה זה עוד ככה טיפה under the radar, אבל פשוט כמו כל בורגון הרצינית והטובה, אחרים עולים ועולים ועולים, ומי שישים יד לפני זה העיקר. מרירות פרי, מינרליות וקרירות. מדהים לראות איך שנה, גם שנה כמו 18, איך היא תואמת ככה בול לתוך היין המינרלי. 18 זה באמת השנים, אני חושב, השנה לחפש אולי את הטרוארים הקצת יותר קרים, לחפש את היצרנים שבאים, שבוצרים גם יותר מוקדם, פחות על העץ החדש, זה הסגנון שלי. פחות מ-15% עץ חדש בעינות של בשלה, חביות ישנות גם אנחנו צריכים לזכור. אנחנו אבל גם צריכים לזכור, חבית ישנה גם שומרת על היין מחשיפה לחמצן. זאת אומרת, אם עשית את התהליך הנכון שלך בהתחלה, בכל התהליך של התסיסות והכל, ולא נחשפת למספיק חמצן בזמן שהגן על היין אחר כך, והוא בתוך חביות שהן 10% חביות חדשות, אז אתה מקבל פה פשוט מיכל טוב ליישן את היין, להרגיע אותו לפני שהוא נכנס לשלב השני של האישון בתוך הבקבוקים. וזה יין שלטעמי קומבו סוד מבחינת שתייה, אני הייתי פותח את הבקבוקים מעוד שנתיים, שלוש ועד עד 8-10 שנים. השמפלו הייתי נותן לו... עוד 5-6 שנים, נגיד, להכניס אותו לטווח השתייה שלו, ובקלות היין הזה יוכל להחזיק גם 20 שנה ולהיות נהדר, זה בציר גדול, טרואר נהדר,
וזוג יינות באמת מרשים. מה אתם חושבים על היינות קצת? מה אתם מעדיפים אולי? מה הייתם אומרים, מה יש לכם, נקודת המבט שלכם, נשמח לשמוע אותה גם. שעה שלנו? 8:30, אני חושב שקסוויאר גם מיד יעלה. נראה שהכל בסדר, קסוויאר שהוא... קיבל את זה, בסדר גמור. אז אנחנו עוד מעט ממש נחכה לו. ממשיכים. דעתכם קצת על היין, מה שאהבתם, מה שלא אהבתם, קצת דברים שחשבתם. טוב, כמובן שכולכם מצפים שאני אגיד משהו, אז אני אגיד משהו. הנה הוא פתח, הנה. כן. דבר אלינו, הלאה, תגיד לנו מה אתה חושב על שני העינות. זה מעניין, זה יצרן חדש. אתה מכיר אותו מלפני? כן. זה בלא ספק יצרן חדש. יש לי 14 אפילו. זה עוד כשהייתי בקשר טוב עם היבואן. היבואנים. לכן, לקחתי לו את הכל. האמת, מה שמדהים זה ההבדל. שתי חלקות סנטורבה, אבל באמת יש פה, רואים שהטורואר שונה. זה ממש ממש יופי. לי זה מאוד בולט. העדפה אישית, טוב, זאת לא חוכמה, השמפלו הוא יופי, פשוט. מדהים, ממש ממש מדהים, יש שם הכל. זו חבילה, זה מכלול של כל הדברים ביחד. היין הראשון, גם יופי של דבר, ובאמת, לשתות אותו צעיר זה כיף. אבל השמפלו, זה כבר החבילה היותר, יותר, יותר שלימה, נגיד זה ככה. אבל שני ממש ממש יופי. יופי של, יופי של, יופי של יקב, בלי ספק. כן, יקב. כיף לשמוע. כיף לשמוע, מסכים לגמרי. פעם ראשונה, גם באופן אישי, שאני תואם בכלל את הקומבו סוד האמתי. וזה גם מאוד מעניין לראות את הטרואר הזה, שכל כך קרוב מצד אחד לאן רמי, והוא כל כך שסני. רן בירון אומר שהוא מעדיף את העינות החדים, ולכן העלה שמפלו טעים לי יותר. כן, אין ספק שהעלה שמפלו יש לו איזשהו משהו יותר מינרלי, מי שמעדיף את הצד המינרלי, אחד, הסמטו ביי שמסתדר איתו אחלה. אני חושב שהקומבו סוד הוא דווקא לנרתעים מסמטו בא קצת, מהחדות והמינרליות, שעדיין יש לו את הטאץ' הזה, אבל עם מעטפת הרבה יותר פירותית והרבה יותר עשירה. כן. נראה לי שאנחנו, מה שנעשה זה, אנחנו... עולה. הנה, עולה לנו? כן? פתוח? חלום. לא, לא, עדיין לא, עדיין לא. אבל אנחנו... לא רע, לא רע, אדוני. אני חושב שאנחנו נמזוג את הפומר פרייר. נביא את הפומר פרייר, נמזוג אותו. נתחיל באיזה אינטרודקשן קטן, ונראה כשסביה רגע יעלה איתנו. בואו נראה שהוא בסדר. סביאר אוריו, קצת אינטרודקשן עליו. סביאר אוריו, בחור שהיה, הנה הוא עולה גם אלינו. סביאר כבר איתנו. הנה, דור ישחרר אותו. Here you are. Hello, Xavier. How are you? עוד לא מתחבר, רגע. You hear us? Yes. Xavier. Good. Nice. Hello. Are you in the prime? Nice chair. Nice to meet you again. Nice to meet you again. It's been it has been a long time since last year exactly that we've been together. Yes. In Shanghai and I think it's exactly Macau. 1 year. Yes, almost exactly 1 year. Yeah. Almost. Yeah. Almost. A bit more. A bit less. Oh, a bit more, no? A bit more. Okay, a bit more. But how are you? How is going on in Burgundy? There is a lot of a bit of snow, lot of water. Just a bit. A lot of water, a bit of snow.
And so we take we're a bit late for some work because the earth is too wet. Yeah. All right. Yeah, that's a problematic one. Yeah, we saw that it was very raining, very snowing. We got some photos from Burgundy showing around Saint-Aubin and Pouligny that the vineyards were all covered in white, all covered in snow, like totally. You almost can't see the vines. Yes, yes, but now it started to melt, yeah, a bit. So we prepare some work, but it's very difficult. It's bad to go to winter the vine when it's too wet. Yeah, of course. So Xavier, it's great to have you here with us to such a wonderful tasting, having your for 2018s. You can see many clients that would love to hear your special story becoming, you know, in Israel we are very, very proud in our Air Force, yes, the combat fighters of Israel, as you know, and I know you can tell us a bit about you, about yourself, and then about your domain and how you do the wine, but first I'll leave maybe your own story a little bit for all of our clients here. Yes, if you want. I start now? Yes. Oh, okay. I start my career of fighter pilot when I was 20 years old. And I had a pleasant time. I fly a Jaguar. After I fly Alpha Jets, I fly Mirage 2000 Delta, a very modern one, almost like the Rafale. And all this last 18 years, I participate to some crises, some war in Kosovo, in Iraqi, and some little ones in Africa. And after this, in parallel, my grandfather told me that he had a problem with the domain because my aunt was the first who was in charge after him, but she was doing a lot of bad things and she wanted to sell the domain. So he asked me just before dying to try to save the domain after he passes. So he passed. So after I was no more in the army, I was had my self my own developing programmation software development little enterprise, and during 10 years. I tried to fight to save the domain after the death of my grandfather because my aunt wanted to sell, and I could save a little part of the domain, but the very best one. The domain was 12 hectares and I could save only 4, but it was the very best of the domain. I could keep the Grand Cru, La Trissière, Chambertin, and also the main part in Pommard, the three premier cru of Pommard with the famous Les Rugiens Bas, which is the best, almost the best terroir, almost recognized like a Grand Cru in Pommard, and two other premier cru, Chaponnière and Clos Blanc, and once I could enter the domain, I start to work on the vine, to modernize all the means of production. And it took me time because I was started from nothing. There were no more help of any family. So, and also I was had a diploma, but I didn't have a very good experience. So I made an internship in Burgundy, also in Bordeaux, and I was focused on the vine between 2011, at the time
I recovered the domain. Until 2014, I had the means to keep the vintage, the harvest, and start to make my first vinification in 2014. But at this time, I was a little experienced because I could have time to see in different places in internship how to deal with a vintage in Burgundy. Wow. That is a hell of a story, you know? Yes. And you do it short and very sharp. You short, see that accurate, you and fighter. Seems like an easygoing story, yeah. But it's unbelievable. It's That's amazing. That's amazing story, Xavier, and I'm very happy everybody can hear it straight from you and don't think, you know, that we tell kind of a story to sell some more wines. But then, so basically, 2014 was your first vintage, arriving to the domain in 2011. That's amazing. You know, usually we see very young people in this time. You succeeded to learn in such a short time. And not being so young. And that's amazing. And but so, very young indeed. Daniel is just... Yeah. Xavier is younger than us, for sure. For sure. But... So, and then you managed to work. How is for you the work, let's say, during the vintage, having a small plot in Chevrey and in Pomar? Yes, it's a good thing because, you know, I have like 15 hours, 50% of an hectare of Chambertin, which is it's small, but it's great. Imagine that Bouchard, the famous owner of 140 hectares in Burgundy, only have 10 hours of Chambertin. I have 15. So imagine only, even when you are very rich, it's almost impossible to get some Chambertin or some many of the Grand Cru. So I'm very proud to be able to deal with Chambertin, and also La Trissière is 16 R, but both are around 31, 32 R, and it's small enough for us to go and to make the road and to go once each 2 weeks. It's enough. If I had 1 hectare, I would be very happy, but I had to have my own tractor there and to go very often because of a big surface. So it's like an advantage just to have a little amount of Grand Cru. It's easy to deal with, really easy. Also, it's very good because, you know, we encounter many problems in Burgundy. We encounter hail, we encounter the frost, and to have separate plots like 30, 40 kilometers, it's sometimes a very good thing. Yeah, absolutely. Yeah, because when hail come down, it can destroy all Pomar. And you're happy to remain on your Grand Cru, or the opposite is possible too. Yeah. So, well, that's nice. And that's great, of course, to have a little bit more than people who have so much in the best part. But tell me a little bit about your vinification process. What is your agenda and what is the... defining a little bit your wine, 1 second before we taste them, and then you can speak on each plot and everything. Yeah, the main thing, you know, now young winemaker, now there is just almost one way to do in Burgundy. We are all we're according all to the same method. The aim is to feel the terroir. So you have to be careful not cover the wine with anything like the wood or everything.
So you have to express the terroir. So you have to manage the yield and doing a certain viticulture. And also the vinification, now everybody wants to have the fruits, which is a big part of the terroir. So we make cold pre-fermentary fermentation, like almost everyone. So have very good, I choose a very efficient way to do it. So this is what I realized has my domain was young. I could invest in a brand new technology. So I can really express the fruit, keeping a really efficient cold pre-fermentation. After the way is to be very careful with the extraction that you will manage in front of the vintage. Some vintage need to take time for extraction. Some vintage are very quick, giving all the colors and all the tannin. So your aim is to balance this in front of each vintage. And after the wine will stay like 16 or between 14 and 60 months in barrel, 1 month in the tanks to blend all the different barrels. And I do filtration only when it's necessary. If the wine is very very clear, we just bottle it like it. But sometimes it's very good to make a little filtration, because it reveals sometimes the aromas and the definition of the wine, because sometimes after this time of aging in barrel, you don't have exactly the precision you want, because there are still something swimming in the wine, very small particle, and sometimes the filtration is very efficient. That is really all right. So then for the vinification, and you seem that your aim is the same as the rest, you know, to feel the fruit and everything, but then what is your little specialty? What is your little secrets that you learned for yourself to make? Yes, I have a little thing. My little thing is I de-steam all. But many people drinking my wine will say, oh, there are some wall bunch in this wine. It's because as I make the harvest with a little crate of 11 kilo, even for the basic wine, even for the first level like the Pommard Village, I use the same protocol than the Grand Cru. So the berries come into the vat after the sorting with a very good integrity. So as I have very efficient cold pre-fermentation, I let the berries without crushing them a long time. And this sometimes give some very special taste that could be confusing and give some idea of wall bench. The main difference is there are no steam. There is no something really really specialized in the wall bench. But without this detail, I can sometimes have very special taste that you can almost think that it's a wall bench. So this is my characteristic. It's the way to keep the integrity of the vintage in the vat for a long time without crushing it. I'll do a little bit, 1 second, shortcut of what you said on Hebrew, and then we can continue. אז מה שבעצם סביאר אומר פה, שאני, אתה יודע,
כולם, אני תמיד אוהב לשאול את כולם את השאלה הזאת. זאת אומרת, כולם הולכים לאותו בית ספר, כולם לומדים את אותו דבר, כולם באים ליין, אז אוקיי, אחד למד מסבא, אחד למד ככה. מה הדברים הקטנים שעושים את היין שלך מיוחד? אז הוא מדבר פה על דבר מאוד מיוחד שבזמן הבציר, הוא פשוט, כשהוא בוצר, הוא בוצר בארגזים מאוד קטנים של 11 קילו סך הכל, הענבים נשארים שלמים, מושלמים. בעצם הוא נותן להם, גם הם מתקררים ביחד, ולא מעט ימים הם עדיין נשארים ענבים שלמים, ומה שקורה זה מתחילה גם איזושהי תסיסה פנימית בתוך הענב, אבל שהיא לא בדיוק, שעושה משהו מאוד מאוד מיוחד, ולכן אפשר, מה שהוא מדבר על זה, שלפעמים אפשר להרגיש שהעינות שלו, יש להם אשכולות שלמים, אבל הוא מפריד ב-100% את הענבים מהשזרות, וזה מה שזה נותן. כן. I think it's a good time that we can start pouring the wine. Yes, of course. Go for it. We're going to start with Pommard Perrier. Yes. Your famous Pommard Village cuvée. And with the 2018 V18, we can have also written on it the vines from... 1902. Yes, that's really helpful information. What can you say about, and I hope everyone can have, צלל, הם רואים את זה? Okay, so היין הראשון שאנחנו הולכים לטעום, פומאר פרייר, גפנים משנת 1902. סביאר, what can you tell us? Okay, the פומאר פרייר is a big plot, 2 hectare plot, square, with a little cabot around all in the center with the name of the domain inside. It started to be very rare because many people wanted to destroy those cabots to put some vine on it. So what is special on this plot, it's when you come into Pommard, you see this big square, 2 hectare square with the cabot and the name of the domain. It's very rare in a village level because, you know, when there is an inheritance, the first thing you have to split is the little appellation. It's easy when there is two boys, two brothers, brother and sister. You try to give one premier cru to one and to split some village. And this AOC was never split since 150 years. Wow. So yes, so it's this square remains in my family since 150 years. It's why it's very special. When you walk in this village part, you see all the owners every 15 or 50 meters, the changing of owners, and mine, you have like 110 rows, a line, 2 hectares, and it has never been split. So this is really original. Also, this vine is very old because, as you said, it was planted in 1902, and so I start now to put some new plant, but embedded with the old. So I keep the benefits of an old vine, but give now the energy of the new embedding a new plant. I don't want to take out a part and put a new plant because I think I won't be able to keep this taste of Pommard, which at this level is very very good, and I'm very happy with it, and I think I will continue to put some new plant. The name is Les Perrières because in this spot there were a lot of stones, and the word stone in French is pierre. So this even if it's in village level with a good amount of clay, as there are a lot of stones, it gives this elegance. Even with this Pommard village level, you have this elegance without a big amount of limestone, but it's thanks to the stones.
So I will put the map that they can see, everyone can see, you know, the map of Pomar, so they can see where is the location of Perrier. צד ימין, צד למטה. צד ימין למטה? כן. הכי למטה? לא, לא. למעלה. כן. So this is the location, yeah? Yeah, exactly. So this one, אז אתם יכולים לראות ממש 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 בכניסה שאנחנו מגיעים, מי שהיה בבורגון, מגיעים מבון ונוסעים לכיוון דרום, פומר הכפר הראשון, הפיצול, יש פיצול שאפשר להחליט שנוסעים או דרך הכפרים בעצם, ואז נוסעים דרך פומר וולנה, או שנוסעים בכביש הרגיל, הרוט נציונל, ואז נוסעים בעצם מתחת לקרמים, ואז רואים את הפרייר מצד ימין, וזאת היא החלקה. הסיפור כאן באמת, למרות שהחלקה נמוכה, כמו שאתם רואים, גפנים מ-1902, פרייר, השם פרייר בעצם בא מ... בעצם שיש לנו אבנים, הרבה אבנים, אבנים יותר גדולות, ולכן אנחנו מקבלים פה... במקור אנחנו מקבלים בכזה אזור לרוב בבורגון המון אדמת חמר, ויינות ככה יותר עשירים, ויינות שהם קצת יותר לצד הצעיר, בדיוק פתוחים. בדיוק הגיל גפנים פה מסך. וכאן, גיל גפנים, והטרואר שמלא באבנים, ונותן לנו את הסופר אלגנטיות הזאת. כן. So what I said, Xavier, is that you know what you said about usually in this terroir location, we have more clay, wines that are more rich and opulent, and here, because of the very old vines and the Perrier and these mineral notes that we have here, we get a wine that is combining something that, for me, it's beyond our regular village from this part, and it's more like kind of touch of Village du Premier Cru. Yes, in the complexity. Elegance, in the finesse, and the tannins, and I think the purity of the fruit, because the fruit is not, it's 18. Everyone expecting from 18 to be this big, bold, ripe, black fruit, and I think taking a terroir like Perrier from Pomard, which is on the shallow land of the village, and yes, especially in 2018, and to produce this kind of elegant, very red fruited driven wines, driven wine in this vintage is just an incredible result. Yeah, I was very happy with the the little spice I could also have. Yeah. It was there is a good liveliness even in 2018, which was a really sunny vintage. I could keep this energy in this vine, this wine, to have good balance. I'm very happy. It's a lot. The wine have amazing length. היינו בציר 2018, כל היינות בתאימה הם בציר 2018. So what I feel also, the length is amazing. You have really nice length. When I opened and I tasted it, you know, in the morning, it was like tough. And the palate was really striking with a lot of iron and saltiness. Mm-hmm. And now, for me, I open it now a little bit, and in the glass, it's really becoming, the fruit is coming out. It's a bit more the red fruit and is out, but still the palate. And for me, it's a real Pomar. When I need to have the difference between Volnay and Pomar. It's a benchmark, Volnay. Really benchmark, the classic. Iron and yes, a lot example of saltiness. It's really salty. You have like a lot of saltiness here, which is really, really nice to have in red wine. Me personally, I love it. I mean, it's a beautiful wine. Yes, and you say, you just said something very accurate. You say that the wine has a good evolution once open. It's because of my technology, the technology I'm using. You know, I decide to have a cork, a very the DM10. Anaerobic cork to prevent all problem with the wine. And it keeps a lot of freshness in the wine during the years. But also it's very important with my wine to know that it's hermetic. At the difference of many other cork, it's very good to give 1 hour of oxygen to my wine.
Absolutely. You know, it's amazing. Yeah, it's amazing to see here because what usually is my sometimes issue with the Diamond Reds is when you have wines that have a lot of reduction, Diam is keeping too much reduction inside. But your style also is very delicate and there is not too much reduction. And then really the Diam is keeping the freshness and it's keeping it tight. And for the aging, it's nice, but when you open and give it a little bit of time, it's really opening up and showing everything. Yeah. And yes, what you say, it's exactly the point. If you use Diam, you need to reduce sulfur. Because if you put the normal amount of sulfur, you go into reduction process. So many people use Diam, but they are not changing their way to proceed with sulfur. So when you use Diam, you have to reduce the level of average sulfur once bottling. So I follow all the advice of Diam's to reduce my level. So I have a really little amount of sulfur. The wine is protected and it's very good because now the way is to go with the little amount of sulfur you need, because it's not in the times now to put a lot of sulfur in the wine. We all have to reduce our amount, and with the Diam, I can do so, and use the minimum I can use, and so I can avoid the reduction. I think it's the first time I'm really, really, really happy to drink red wine bottled by Diam, and for a great wine, not a simple wine, like a great wine. And it's really everything you said, you know, because when I open the bottles, I don't always remember which cork each one is putting, you know. And then when I see that it was all Diam, and I said, wow, and there is no reduction, it's really, really fine with the Diam, that's amazing work, amazing process. And that gives a lot of, for me, it gives a lot of good points for the Diam if you go by it. And you say, you know, it's not like having wine, let's put Diam, we will not have cork, no TCA, and no problem. But we have a lot of problems many times with the taste of the wines with the Diam. But then here, it's really amazing, and it gives a lot of hope to just do the right process with everything. Yes, you have to follow a different process. Yeah, sure. So I think one of the greatest value we have is the Pomar portfolio, definitely. Pomar Perrier. Really, one of the best values we have in the portfolio to have in this kind of price wines that are at least great village to Premier Cru, such an old vines, and really, really amazing. So we will move to our second wine, because now we do the little bit compare between seeing, you know, the two Pomar, the Pomar Perrier and the Chaponnière. So Dor will put the label that everyone can see that we moved also to the Chaponnière, and you can tell us a bit about the terroir of Chaponnière, if you do something different, and well, you say what. So the terroir of Chaponnière is now, it's close from the very best part of the terroir of Pomard. It's in the premier cru level, and it's just close of Les Rugiens Bas, which is the best thing you can have in Pomard. And with the Epono. So Chaponnière is just the first vine just below Les Rugiens Bas. It share some kind of an iron vein that coming down from the hill, which is mainly in Pomard Rugien, but it ends in Chaponnière. Chaponnière had the difference of other other premier cru. It's like all the premier cru in the south part of Pomard. You have a bit more elegance, and it's
I think, for example, the Chaponnière compared to the Perrière has a little more deep depth in the taste, and also it's really floral. There is some floral definition in the aromas. Like in this one, I feel some rose aroma, and it's also a balsamic spicy in 2008. I think it's because there were it was very hot, and the skin give many very concentrate flavor, and I can feel this floral and spicy aroma. Balsamic. It's very floral, like really, like the roses are going outside. It's kind of, you know, if I look, it's really like with Rougien, you have a bit more toughness, yeah. A bit, you know, more it's a bit more strict, a bit more yeah. Mineral for me, and here it's like a Volnaise kind of Rougien, a bit more elegant. It's very, the quite fruit, soft. The fruit is very soft as well, very red, light, and the color. Also, the color is amazing. If we look on the color between yeah. the pear and that, you see that it's even almost pink. It's really like a rose, you know, when you see it. So it's really, really nice. And it's a real beauty, Pomar Premier Cru. If we spoke before, what is Pomar and aging and time and saltiness and everything? Here in the Chaponnière, also in the end, we have a bit more, it's a bit more silky. It's a bit more softer. It's very silky. I think coming from the middle of Pomar and let's say not like... Spicy. Yeah, a lot of yeah. spices as well. Yeah, I think the... There is totally difference between Chaponnière and Rougien. Rougien, a little bit, of course, more mineral. And I think I love the style of Chaponnière because of the mid palate. You have a quite big mid palate, and it gives also complexity, but also the energy and the big finish to the wine, because the finish is long. It's very silky. And I think to drink this kind of Premier Cru again from 2018, light extraction, very, very fine tannins. It's just a treat. Yeah, and also it's it have enough to be aged. Yeah, I think almost 10 years. But I think this wine will be very good to drink just after four years. It's start to be perfect. Yeah, absolutely. It still has, you know, in your second sip, you feel a bit more iron, a bit more metal is coming inside, and yeah. the tannin structure is really starting in your mouth feeling. So you will recommend this wine to have it cellared for about 4 or 5 years, really enjoyable now. What would you say about the Pomar Perrier? Is it a real age worthy? Oh, I think the Pomar Perrier start to be it depends of the vintage, but with those sunny vintage like 17 or 18, it can be started to be opened 3-4 years after, because the, you know, with the sun the tannin was very mature, so no need to wait a lot of aging to have those silky tannin. So for people who want to drink Pomar with food, with meat, with a, you know, not like a religious kind of wine, it's good you can start to open 3 or 4 years after. But obviously if you keep Perrier 6-7 years, it will be more a wine to taste with soft food that not covers the wine. Yeah. Great. And this is after we had before, we tasted two whites from Jean-Claude Bachelet, the yeah. Saint-Aubin Premier Cru Combo Sud and Champlot. So we tasted really, one definition was really Saint-Aubin in bordering Chassagne and Pouligny, having some fruit from Chassagne, florality from Pouligny, and minerality of Saint-Aubin.
And the second wine was the Champlot, that was real Saint-Auba classic, no real, no much of fruit, yeah. Very mineral, very strict, you know, sharp. And then afterward, after having, and here having the Pommard Perrier, for me, the classic, everything you speak about Pommard, saltiness, tannins, iron infused, then having the Chaponnière, having a bit the more silky part, floral part, yeah. A bit Volnay kind, you can say, for the border of Volnay side, having Pommard. That's really, really beautiful to have it and to see what we have in these two villages of the Côte de Beaune, that, you know, from Pommard and Saint-Auba, that we always love to put in with our everyone here, a bit of knowledge, a bit of tasting some of the different things, having, you know, a real understanding about Burgundy and how every different terroir is really giving us such a different thing. דור למטה, רני אס, דור. So Xavier, we will let our client to ask something, or you know, yes. If they want to ask anything, or they want to have any thoughts about the wines, or say anything, we can give them some few minutes, or they want to keep the wines and filling them. So tell me, how is in France, how is for you with all this time with selling the wine and everything? Yes, it's a very special time. You know, the many people, you can measure the influence of the restaurants and all these parts of the sales, which you see, it's important because many clients are willing to take a bit less and adapt their offer to direct sellings, direct clients, private clients. And because they cannot stock many wines because all the restaurants are closed, so in the market in Europe are difficult and are making like a restriction to their orders. So for many winemaker, the problem is the stock. So you have to deal with the stock and to wait for the client to take their order when the virus will pass. So this is the problem of all of us, and also the American market is very complicated with the tax. So there are many things together, you know. yeah, that's 2020. It's Lucky you got the best parcels and you don't have much of a problem. Yeah, sure. The for the guys who have a good terroir, also even not speaking about Grand Cru, Pommard is a very good. But for more classic, more little level of wine, it's very difficult. Some people had to in the south of France to destroy their wine because they destroy their wine. They put, you know, to transform the wine in alcohol. Because you know, for the cheap wine, they had to destroy it. No market for the cheap wine. Yes, for, you know, for the south of France, the little wines, you know, yeah. they had to destroy it because no restaurant, no wine by the glass, no restaurant nowhere in the world. Then it's so it's difficult. And also you are lucky. Yes. We are lucky. We have the premium wine. You drink premium wine. You make premium wine. We need to sell the premium wine, so people stay at home. They prefer to drink some premium wine. But then it's really sad to see, you know, that. Yes.
for many others it's such a big problem. Exactly. Yes. So I think we can move on then to the Côte de Nuit part that you kept. The nice part you kept on the Côte de Nuit. Two small vineyards, unknown. Yeah. And unknown vineyards, very unknown. Yeah. We can start with the La Tricière Chambertin. Maybe. Yes. No, or you recommend we start with Chambertin? Oh, you know, at this time, it's very early, you know, the opening and tasting a 2018 for a Grand Cru is very early. So I would say that, most of the time, La Tricière is wonderful because even open at 2 or 3 years after bottling, this wine is open, this wine is fruity, floral, there is a lot of things to say because it's already open, and he will continue to be open a long time. And at his contrary, Chambertin is always really close at the beginning. This wine is really made to, and naturally made to be open after a little aging. So many people, when they open the La Tricière, are very surprised because the La Tricière give itself very early compared to Chambertin. Wow. I mean, and what is the, now we will put you just the map so they can, all the, our client can see the difference of between the two vineyards. But then what can you tell us a little bit about the difference? Then it's two neighbors. It's not like before, you know, before it was easy for us to explain why Saint-Aubin, Champlaud and Combo Sud so different. The two Pommard Perrier and the Chaponnière are so different. Here we have two vineyards bordering each other completely. And what is the difference in the soil? Do you have a difference in the winemaking? I think it's about the same. Then we have same winemaking, really neighbors. And how can they be so different that the La Tricière is... such a open guy here, and softer wines, softer and Chambertin power, exactly. Structure. Yeah, and also you know, if you drink the La Tricière, you will feel like a chalky tannin. You know, very very small tannin, like almost sand in your mouth. We call it chalky tannin. The difference, there is many difference. The soil of in Chambertin you have two kind of soil. In La Tricière also you have almost two kind of soil. The La Tricière I have is very really different from another could be. Very different from another La Tricière because it doesn't share exactly the same soil because there are fractures change the soil in Chambertin and in La Tricière. So you have also difference between two Chambertin and two La Tricière. Also, what we can say, it's between La Tricière and Chambertin. In La Tricière, you have a comb that arrives directly on La Tricière and gives a lot of cold. The cold is it's a vine, really cold. Imagine when I go for harvesting, I have to wait all the my harvest to be finished to go and get La Tricière because it's only 300 meters or 400 meters of the vine of my vine of Chambertin. It's just a 5 meter from the first Chambertin. My La Tricière is just at 5 meters from the Chambertin of Trappé, for example. Mm-hmm. And my Chambertin is more far because it's close from Claude Bèze. So more
north. So my Latricière and my Chambertin, even if my Latricière is close from the Chambertin terroir, those two vines are 300-400 meters, but you can say that there is almost a 1 week or 15 days of difference of maturity. Wow, 15 days. Wow. Almost between 1 week and 15 days for harvesting. So you because, have basically your Latricière is Chambertin, and your Chambertin is Claude Debes, which is almost, probably the best Latricière you can have, and almost the best Chambertin part you can have. Also, I don't know if it's the best, but it's a very good place for Chambertin. It's recognized like very good situation, good location. But in the Latricière and the Chambertin is maybe only 400 meters, but this comb, you know, this little valley drive a lot of frost. And this is first reason. The other reason is the soil of Latricière is really different, and there is a really small depth. There is a lot of stone very quick, and the berries of my Chambertin or of my Latricière, sorry, are really smallest than the Chambertin's average grape. So maybe it gives to the Latricière this floral character, I don't know, but it's really open and floral and very elegant. And my Chambertin is more powerful, more built to age, there is a lot of intensity. The elegance is to have the same elegance as Latricière, you will need to wait like 6-7 years. Wow. Yeah. That's really, really amazing to hear and, you know, to really understand now after we did this such a really long distance inside one village, this such a close distance and such a great difference. So even in Latricière, so you have, who is your neighbors in Latricière, for example? My vine is just the right next to Du Rocher. Mm-hmm. Du Rocher is just south part of my Latricière. Mm-hmm. And my neighbor, if you look to the hill, if you look to the hill, you have at the Chambertin side, you have Trappé, mm-hmm. because just after there is Chambertin, and at the south part of Latricière, you have Bise. Simon Bise. Simon Bise, exactly. Right. Exactly, Simon Bise. He is just at the south of my Latricière. And for the Chambertin? And for the Chambertin? And for my Chambertin, just the right next to me at the north, you have Laloubise Leroy, mm-hmm. with his famous Chambertin. We are sharing the same rose in the south part. Pas mal voisine. Yeah, it's the most famous Chambertin of the world, so I'm very happy. And in the north past, I don't remember the guy, but it's a famous one too. But I would have to take a map. I don't remember. I cannot tell you right now. No problem. But so, okay. So you have also great neighbors and such a wonderful wines. I mean, these wines are unbelievable. I mean, that's a truly huge Grand Cru. Yeah, and really, really huge. I think for us, it's amazing. The first time we're doing it on tasting, on Zoom, comparing two Chambertin two Grand Cru vineyards from Chambertin. We did taste by the table Chambertin, but never on Zoom. And I think to taste those wines on Zoom, and it's
a little bit different emotion, but again, the same goosebumps. Yeah, the same goosebumps when smelling the Chambertin, the La Tricière, and getting getting an explanation from you and seeing it on the map and understanding why Chambertin is Chambertin and Bez it's Bez and La Tricière it's La Tricière. The difference in the wine is crazy. We just poured the Chambertin. We're also recommending you to do so. And I have a question about the winemaking. For the oak, what is your percentage around the Grand Cru wood treatment and, yeah, and the tonnellerie? And the tonnellerie, of course, yeah. Yeah, and I really say that the Grand Cru are very kind wine because they love wood. You know, it's amazing. They love the wood because, and they never covered by the wood, those Chambertins. La Tricière and Chambertin. They are so strong, so concentrated, that if you're not giving them wood, you lack something. If you give a new wood to some pomar, you know, you have the wood at a side and the pomar at the other side. You have to be very, very precise of the amount of wood on the pomar. But at the contrary, on the Grand Cru, they are so intense, so concentrate that they need to have someone in front, you know. So you have to give them wood. So imagine that I can go to 75% up to 100% on La Tricière, because La Tricière just eats the wood. Exactly, they eat the wood. It eats the wood. You don't feel the wood. It's extraordinary, and for Chambertin, I don't go up to 75%, because the expression of Chambertin is really different. So I made about 70% on Chambertin, and about 80% or sometimes 100% in La Tricière. But I'm not using very burned wood. I use just mid toast, and I take care of choosing the wood, obviously. So I'm using only the forest of Bertrange. Mm-hmm. I prefer to choose the forest, Bertrange is very good, and there is a lot of Bertrange in La Tricière, and in Chambertin I use Troncet, because Chambertin is so powerful that you need Troncet that can handle this power. So for me, it's a good way to use wood in those two wines. So you, and now I will tell all our the people hear us here what you spoke until now. It's not the guy making the wood, not the tonnellerie, is the forest. Yeah, the forest, very important. The forests you use. Wow. That's amazing that you even go deep, yeah, in your selections to the process of the which forest you use and with whom you work. This is not so important anymore, because what we speak here is about the amazing that you use the one forest for the La Tricière and the other one for the Chambertin. And who with which tonnellerie? I try different, you know. I try the Hermitage, right. I try Chassin, I try Rousseau. Mm-hmm. And you know, at a time we use sample like blind tasting. I make sample and with different person, my analog and different person, I perform blind tasting during the aging, and to have with a very good accuracy without knowing which barrel is it coming from, to have the feedback of different person. I like the taste,
And it's why now I can be sure, because sometimes, you know, you like something new, but yeah. It's very important to have the idea of another people out of the cellar blind tasting. It's very different. So with it's 5 or 4 years we are tasting blind, and now we find this balance with those forests, and I really like Chassin. That's amazing, first of all. And yeah. אני רק אגיד לכולם שאם לא שמתם את השמברטה, שימו את גם את השמברטה בכוס האחרונה, כדי לטעום את זה גם ליד או לבד, איפה שאתם נמצאים. זה פשוט מדהים לשמוע מה שהוא מדבר פה, הבן אדם פשוט מדבר על זה שהוא, עוד לפני שהוא, אנחנו מדברים איתו, ששאלנו אותו עם איזה חוותן הוא משתמש, הוא מספר לנו על זה שלטריסייה הוא משתמש בחוויות מיער מסוים, ולשמברטה הוא משתמש בחוויות מיער אחר, בגלל הטעמים בעצם, והאיכות של האלון והשוני בינו, בכל יער שונה. ולאחר מכן, בחירה... לאחר מכן, הוא עושה טעימה עיוורת של החוויות, בכל זמן שונה ובאחוזי עץ שונים, והגיע למסקנה סופית על ידי ניסוי וטעייה. בשבילי זה... זה מדהים, הניסוי וטעייה. זה עבודה של הנזירים, זה עבודה נזירית, זה עבודה שעבורה הנזירים קבעו את החלקות של בורגון איכם. ואני חושב שזה רק מעיד על הבנה יותר עמוקה של החלקות שלו, ומה יש לו ביד, ואיזה גפנים, ועל איזה קרקע, כי אני חושב שהוא דיבר פה על עץ, ועל אחוזי עץ. בוא נגיד שבעיוור, אם היינו צריכים לנחש את האחוז עץ, היה הרבה הרבה פחות, אני חושב שהפרי פה מדהים. כל כך בריא, שהוא פשוט אוכל את העץ. העמידה של הפרי, גם בלטיסה וגם בשמרטה, היא פשוט מטורפת. העינות האלה הם מאוזנים בצורה מדהימה, הם מרגשים, הם מטורפים. אנחנו כאילו סתם זרקנו לעצמנו, בוא נשים בטעימה לטריסייה ושמברטה. לגמרי. כאילו, זה לא קורה, בוא נשאנו פה לטריסייה, שמברטה הביתה, אתם עדיין כולכם איתנו, וכל פעם זה משהו מחדש, אנחנו מרגשים את עצמנו, מקווים שאתם מרגשים גם אתכם. אבל זה טירוף, שתבינו, אין אף מקום בעולם שמצליח לעשות את זה, אין אף מקום בעולם שהגיע למספר הטעימות הזה השנה הזאת, הגענו ל-2021, ואנחנו, ופשוט אומרים לעצמנו, אוקיי, עוד יצרן, אוקיי, הוא פחות מוכר, לא זה, טועים את הטעימה, בוא נה, זה פשוט הצגה של בן אדם, זה פשוט מטורף מה שהוא עושה, זה מדהים לשבת איתו ככה, כי בפעמים אחרות, בלי שהוא ישמע, הוא פשוט, הרבה פעמים נבלע בין כל מיני שמות, כי אתה יודע, ככה הוא לקח את זה, והוא... זה פשוט להעמיד אותו בטופ של הטופ, זה שמברטה ענק, זה לטריסייה מטורף. זה יינות שכל אחד מהם הוא פשוט הצגה. דליה, אנחנו מסכימים איתך לגמרי, אתם פותחים גם, שתדע. תודה רבה, אין עליכם שם. הרבה... תוללים קצת, אחי. שיקורים קצת. זה כיף לראות אתכם ולשמוע. Xavier, I don't want to give you too much compliments, so I told this, so I said it at Hebrew. If you record it, you can translate for sure. No problem. And everyone are agreeing with me from, you see all the homes having Chamberta and Latricier battle this morning, you know, that everyone are tasting the wines with us, you know. It's not like you speak to people about your winemaking. They taste the wines and they can like them or unlike them, but... they're really tasting with us, and that's most important for us. It's like having you in the winery, but with full bottles at home, sitting, you know, and not freezing inside your cellar. Yeah, it's best. Yes, sure. Now it's freezing in my cellar. Yeah, and I must tell you, the wines are spectacular. Spectacular. I mean, the Latricier with its minerality and red fruit, and it's more forward and more opulent, but still have this long time aging that will make it, you know... Amazing. It's like it's the sitting between the queen and the king, you know? Yeah. The elegance of the queen coming from the Latricier with, you know... power of the king that will need to age, you know? Yeah. Time to show its best. But I mean, obviously,
you have a lot of experience from what you did that after, you know, in your fifth vintage and even before, these results are amazing. And it's amazing to see someone like you coming on the age of 38 to the wines business and everything and keep going from there. And wow. That, keep on going. The wines were incredible. Stunning, really stunning, Xavier. Thank you very much. Thank you. I'm happy you can taste it simultaneously. Yeah, absolutely. And I think you really feel a bit the vintage a bit more even in the La Tricière, although it's so elegant and light and soft, you can feel that you have a bit more, you know, power and everything, but then, and not a bit more power, a bit more... in the La Tricière? In the La Tricière, a bit more, how you say it? Bashlut. Ripeness. A bit more ripeness even in the La Tricière, a little bit more, and then you have the power of the Chambertin with a bit more cool. But for me, the La Tricière is unbelievable. And yeah, La Tricière is very pleasant to taste now. Heartwarm words I see from Jonathan Livni, one of the clients. I put yesterday the wines to him in Jerusalem in front of his door. So you can see we really, you know, go and try to make everyone have it. You have people today from the southern district of Israel, from Kiryat Gat until the northern part, having you in Julis, that Julis is the Lebanese border. So it's really from all over the country, people are having it together. And for me, that is the most amazing thing we could do in this time of the corona, to give people from everywhere, because the wine business, we can really move and sell the wines and give. So we are allowed to do it. So it's really amazing to send it, you know, all over. And I don't know if you read on English what's said, but in Hebrew, I can tell you that the two Grand Crus are great, from the best we've tasted in the Zoom tasting during the corona. And I must tell you that it took the words out of my mouth, because I must say that for me, the La Tricière and Chambertin, you know, are maybe the greatest wines we tasted. Yeah, probably, I think. And we tasted some unbelievable wines and unbelievable names on Zoom. And I think the goosebumps that the Chambertin and the La Tricière side by side did to Daniel and I, and I think everybody here, is amazing, because suddenly you taste, and suddenly you immediately feel it. The feel that what how much power is a very, very good wine have inside of him. Yes, and what is really a terroir expression is, if you follow vintage after vintage, they really keep this characteristic between Chambertin and La Tricière. Yeah. Yes. It's yes, in the time, it's almost each vintage the same difference between those two. And I must, you know, it's really, really amazing. You have here more words, you can read them in the chat and see what people write you. And I must say that it's, you know, I met you first time I think in not last year, the year before maybe, but then last year, having so much time together, you know, in Macau, and after you go to a bit sick in Shanghai, but having you everywhere, you know, and really getting to know you. And, you know, we really speak about you a lot. Yeah, we do. You know, we had a great time. And such a great time. And having you in a tasting here, you know, without any noise from the outside, having your wines, being focused on them, having the time to taste them only in this time, it's a real pleasure. And I think you make unbelievable work, you know. I had Kuti telling me, you know, we taste with the new guy, with Xavier Oriol, and he was
the wines are something really special in the wines, you know, he has something, I don't know, you know, it's still not enough famous, but maybe we should have it. And I really had the feeling for you and say, okay, we really need to make this domain something more famous, because Xavier really have something in him, and it's really his a lot of belief in you, and speak always such a warm word about you. And tasting your wines, I mean, I tasted them, it was the 2018s we tasted, and I said, wow, the wines are really good. And taste them now again, 1 year after. The wines are easy on the table, really. They are beyond. I mean, I think, I don't know if it's your best vintage, probably it was, but it is until now. But the wines are showing 2018's greatness that has all the power, all the greatness, but with such a energy and so fresh and delicate. And it's our first tasting of 2018 vintage in reds. Actually, the second one, but I think on those two last tasting we did, including this one, you felt that 18 is a whole different vintage than what you can see on online or read, because the wines are very accurate. Exactly. Very important to have your own opinion. Because 18 is a very, very pleasant vintage, very pleasant. You know, more than pleasant, I read, you know, a bit about the scores this week made by Ellen Meadows of in Burgund, publishing the Côte de Nuit, but more interesting for me than having the barrel tasting of 2019 is the scores and the words, more the words about the 2018 vintage, because I can disagree with this method of work about ratings. Okay, that's I'm not agreeing completely, but the word, his words are mostly accurate. And he said that having in barrel, tasting the 2018s was a bit, you know, thinking it's going to be a big vintage, a little bit too much muscles, a bit hot, and having each wine in the barrel, not only gave mostly the maximum rating from the barrel, if he gave the rating of, I don't know, 91 to 93 in the barrel, the bottle was 93 or even more. Sometimes. I mean, wines gained fresh. And for me, it was the same. Tasting 18s in the barrel was not that easier, and which have a lot of problems in some places. Having them in the bottle, this is vintage for lifetime. It's unbelievable vintage. Yeah. There was, you know, we are very happy because this warming, those time, Burgundy takes a lot of benefits of those warming times, because we have a good succession of vintage with a good maturity, and also we are young, and now you have. We have good methods to follow a wine, to follow a vintage. Our ancestor, my grandfather, they were not as reactive with the times. Now with the analogs, with the material, with the cold pre-fermentation, with the analysis we can do, even with a hot vintage, we can go and go fetch the wine at the good time to preserve acidity. So we can really deal with the advantage of the sun. That's amazing. I think, you know, one word I say before, I said you work a little bit like the monks, because you taste it on the blind, you want to understand the diam, you do the experiment. So the same as the monk did for the, you know, to choose the vineyards, why this one, why that one, and to make the map. It's amazing. You are really making the map. And here you have amazing tasting from Yaron. Thank you very much for you as well. And from Solomon and everyone here around us, people that a lot with us and believe us, they with us in most of our tastings, and giving you this word, it's so nice. And we can tell you only thank you very much, Xavier, having with us. And I think everyone enjoyed, and we can open the people, you know, if they want to tell you something, they can really say that. And in words, Tzalel, תוצא לפתוח להם. Can open, and if somebody wants to tell, everyone can open and tell you. So from me,
Thank you very much, and yeah, we hope to see you very, very soon. And the wine, yeah, of course. You're welcome in Israel. I think everyone here would love to see you in life. Yeah, my pleasure. And thank you all for your comments. I could read during the Zoom. Thank you very much. And I think also we would love to, not only that you come here, to party with you a little bit. And yeah, here. So thank you very much, Xavier. It was a great time. תודה רבה לכולם. כפיים לקסאביר אולי, או תפתחו את הכל, מה שתרצו. Xavier, thank you very much. Applause for you, for everything you did here. I mean, that was... Thank you so much to invite me. Wow, amazing! Amazing! Thank you very much. Thank you very much. Amazing! Nice. Thank you very much. תודה לכם. Thank you. What's your name? He's drunk. Très impressionnant. Très impressionnant, le vin. Vraiment, je connais le vin de Bourgogne. You know some things in Hebrew. I'm sure you know some words. Oh, me? No. No? Only Chinese. Only Chinese. Only Chinese, yeah. Only Chinese. Yes. Next thing, when you come to Israel, and we will do the poulet in Israel, we remember for you, you will have to go on the stand and do it on Hebrew, you know? So by then, we expect you to have the words. לכולם, יש כבר לינק לרכישה, כמו שאתם מכירים, אתם יכולים להיכנס לאתר, ליינות, להכל, תהנו, תודה רבה לכולכם, אתם רק עושים לנו את ההתרגשות, רק לצאת מגדרנו לעוד פעם, ורק להמשיך ולעשות. אין עליכם כולכם, תודה רבה לכם. סביאר, thank you very much. ירון, אתה מרמת הקבוצה פה עם התמונה הזאת. ירון, מבקשים לך לפתוח, אתה לא יכול להתחבות, כל הטעימות אתה היית שם בלייב. זה אלי, אני אמרתי לו ששמתי את התמונה מהטינדר. לא, לא, לא. מותר, לפי חוק. תודה רבה, חברים, וקסם. תודה. ביי, תודה. ביי. מיריאן, שומע אותך. לילה טוב. נסי בוקו. Thank you very much.